לדחוף, הם כולם אומרים, אל לא תנף, לא תדחוף, ואל תאכל, אל ואל בכלל. הם כולם אומרים לא, הם כולם אומרים אל, כל הזמן אומרים דשא, אל תדרוך, אל תדחוף, יש תור, אל תעשה גלים. לא דווקא כן, אם יש דשא תדרוך, לשם כך נשתל כל כך רך. הזרם, מי שנכשל, נכשל. הם אומרים בלי שטויות, אל תהיה דון קישוט, הם תמיד אומרים שבע, תתבלט, אם דבר מה אסור, זה ברור מאוד, שדווקא אותו, חובתך מיד לעשות. קורה לא פעם, שגרון קטן, מזעזע. ריתן, יש להתחיל בקטנות, כי העיקר לעשות, גם אם תספוק כישלונות, זה עדיף לפחות על לא לנסות. הם כולם אומרים לא, אל תזוז, אל תזיז, אם תזיז את כולם פתאום תרגיז, למה להרגיז? הם אומרים לא כדאי, הם אומרים שבצד, הם אומרים אל תתחיל עם הממסד, אל שליט לצחוק, אסור יש חוק, לא תנסה, כן, כן, צחק לשליט כי אם תחכה עוד תבטק, גם אם תיפול טוב, אבל נשמע את הכל. הם כולם אומרים, אל, אל תתחיל, לא תוכל, הם אומרים, אל תלחץ, חכה לנס, אך שום נס לא בא לבד, תן לו יד, אל תהסס, אז יש...